אני זוכר שהגעתי להיות ראש שירות ביטחון כללי אחרי ועקב רצח ראש הממשלה בכיכר, ועשיתי את זה כמעט 4.5 שנים, ומבחינתי כמובן זה היה שינוי דרמטי לכל מה שהבנתי, ראיתי ולמדתי על החברה הישראלית ומדינת ישראל. ושאלו אותי, אני זוכר, יש הרבה מאוד רעיונות עיתונאיים, כשאתה מסיים שירות, שאלו אותי מה למדת. אני זוכר ש... אני לא זוכר אם אמרתי, אבל אני זוכר שמה שלמדתי באמת, זה שלנו יהיה ביטחון כשלהם תהיה תקווה. זאת אומרת, את המשוואה הפשוטה הזאת, שאפשר לנסח אותה באלף צורות דרך אגב, אני אוהב לנסח את זה בצורה כזאת, משום ש... חושב שזה מאפשר לדבר על מה זה ביטחון ומה זה תקווה. אנשי צבא בדרך כלל מנסחים את זה בצורה אחרת, אבל אתה לא יכול להשיג הרתעה אם האדם או החברה או העם שמולך מרגיש שבראייתו אין לו ממה לפחד. ההרתעה לא עובדת באותם מקומות שבהם אין לך במה להרתיע. כל דילמת ההרתעה זה בעצם המשוואה של בין המחיר שאתה מוכן לשלם על מנת לשמור על נכסים שיש לך. וההנחה היא שיש לך נכסים, אחרת, נכסים, כן, אוקיי. לא חשוב, אבל כל פעם, כן, במקרים מסוימים זה בדיוק המצב. אני בדרך כלל מתאר את זה בעצם מעין גרף, זה מאוד רלוונטי לסיטואציה שעברה החברה הישראלית, החברה הפלסטינית. אני חושב שכמעט כל אחד מאיתנו למד את הנושא של מה שנקרא השולי הפוחת. ואתה עובר, בדרך כלל אני זוכר בשיעורי כלכלה, אתה הולך במדבר במשך שבוע ימים, כמה אתה מוכן לשלם אחרי שהיית שבוע במדבר עבור כוס מים? המחיר יהיה אינסופי. לעומת זאת, אם אתה תשתה עוד בקבוק ועוד בקבוק, ואחרי הבקבוק השלישי או הרביעי, אתה לא מוכן יותר לשלם שום דבר עבור כוס מים, אתה כבר ברוויה, ויש אפילו מצבים שבהם אתה מוכן לשלם, ובלבד שלא ידחסו לך עוד ועוד מים. עכשיו, אני אומר עוד פעם, למה זה חשוב? משום שאם העקומה הזאת היא מה שנקרא המחיר עבור כוס מים, הולך ופוחת, ובשלב מסוים הוא אפילו הופך מה שאנחנו קוראים מחיר שלילי. איך אנחנו מודדים את זה במערכת היחסים שבינינו לבין אדם אחר, חברה אחרת או עם אחר? אז הצירים הם אותם צירים, ציר ה-X, ציר ה-Y, אבל בואו נניח שהיחידות שאנחנו מודדים על ציר ה-X, זה יחידות של נזק. כמה נזק אנחנו גורמים להם, או כמה נזק הם גורמים לנו? כמה אוטובוסים הם מפוצצים, כמה בתים או כמה אנשים אנחנו הורגים, זה דברים שניתן למדוד אותם, צורה כמותית מאוד ברורה. 1,000, 1,500, 2,500, 500. והשאלה, מה קורה על ציר ה-Y? זה ציר הסבל. יש פה תופעה מאוד מאוד מוזרה, אבל מרתקת, וחייבים להבין אותה. ההרוג הראשון גורם לנו סבל כמעט אינסופי. אבל ברגע שיש עוד אחד ועוד אחד, ויש מאות ויש אלפים, אז הסבל עבור כל אחד שנהרג, הולך ופוחת. כשעם ישראל היה במצרים, ונאמר שם, מלאה שעת הסבל. מלאה שעת הסבל, זה לא חשוב מה, לא חשוב מה אנחנו נעשה להם. הם לא יכולים לסבול יותר. הם אפתיים. אבל יש מצב שבו הסבל הוא שלילי. מה זה נקרא סבל שלילי? זאת אומרת שככל שגורמים להם יותר הרג, ההתנהגות שלהם היא הפוכה מהציפיות שלנו. זה המקום שבו ניתן להסביר את תופעת המתאבדים. כשלאדם, אני זוכר ששייח יסין ב-1998 אמר דבר מרתק, דרך אגב ברעיון פומבי, פלסטיני למוסלם. הוא אמר, היהודים טיפשים, הם לא מבינים שעל כל שהיד שהם הורגים לנו, יש לנו מאות ואלפי מתנדבים. זאת אומרת, ככל שאנחנו הורגים בהם יותר, המוטיבציה שלהם, להיהרג או להרוג ולהיהרג, היא גוברת. זה בדיוק המקום על הגרף שבו אין תקווה.
אני אומר את הדברים האלה משום שהדילמות האלה לא מספיק נכנסות לא לתודעה הציבורית, לא לדיון הציבורי, ואגב גם לא לדיון המקצועי. יש הרבה שרים בקבינט שעדיין מאמינים שניתן להכריע, שהם ירימו דגל לבן. בצוק איתן הרגנו מאות רבות. כשנכנסנו ללחימה בצוק איתן, החמאס היה זכה לתמיכה סדר גודל של 20-25% בציבור הפלסטיני, בכלל הציבור הפלסטיני. אחרי 53 ימי לחימה, זאת פעם ראשונה בהיסטוריה הפלסטינית שמנהיג החמאס, אסמאעיל הנייה, קיבל פי שניים מאבו מאזן בסקר דעת קהל, אם הבחירות יהיו היום, עבור מי היית מצביע. הוא קיבל 61% תמיכה, לעומת 32% תמיכה שקיבל אבו מאזן. כלומר, אנחנו מצפים, אגב, חלק מהפסקות האש נעשו על מנת שהפלסטינים יצאו, ויבינו איזה הרס נגרם להם כתוצאה מהחמאס, והם יצאו, והבינו דבר אחר לחלוטין. החמאס התחזק. ולכן הסוגיה הזאת היא סוגיה שצריכה לעמוד ברקע כל דיון שאנחנו עושים, ובעיקר אצל מי שמאמין שבעוד כוח ניתן לפתור את הבעיה. ההערה השנייה, אנחנו מדברים על תהליך, אנחנו מדברים על שלום, אנחנו מדברים על תהליך מדיני, אנחנו מדברים על הסדר מדיני, והכלים שאנחנו מנסים להפעיל על מנת להגיע לשם, הם כלים שמזמן עבר עליהם, עליהם הכלח. הם כבר לא רלוונטיים. אנשי מדעי המדינה מבינים שמשהו השתבש ב-20-30 השנים האחרונות. אנחנו חיים בעידן אחר, יש לו הרבה מאפיינים, אני מעריך, שיקח לנו, לא יודע, עוד עשרות, אולי מאות שנים, להבין בדיוק את התקופה שבה אנחנו חיים היום. אבל יש כאלה שאומרו, אנחנו חיים בתקופה שיש לה שני מאפיינים מרכזיים. המאפיין הראשון זה השקיפות, שהיא התוצאה המרכזית של מהפכת המידע, טכנולוגיה, דיגיטציה, תקשורת וכו' וכו'. והמאפיין השני זה שונות. העולם נעשה מאוד מאוד diversified. אנחנו רואים את זה באירופה, חברות נעשות ברמות שונות הרבה יותר גבוהה. זה מעורר המון שאלות, למשל המנהיגות, governance, בזמן של שונות ושקיפות. הפוליטיקה נעשית אחרת. הפוליטיקאים נעשים אחרים. לא משום שהם נולדו אחרים, הם נולדו עם אותו מבנה גנטי, אבל המציאות מחייבת אותם להתנהג אחרת. אבל זה עושה גם משהו לדיפלומטיה. אם הדיפלומטיה המסורתית הייתה בנויה על 2-3 הנחות. אחת, שלמנהיגים יש את היכולת, את הסמכות, את הרשות לייצג את המדינה, את החברה, את העם. יש להם את הלגיטימציה לעשות את זה, לנהל מסע ומתן בשם העם. מלכים או נבחרי ציבור. ההנחה השנייה הייתה שיש להם את היכולת להיפגש במקומות סגורים, שהתקשורת לא נמצאת שם, לסכם את מה שצריך לסכם, לחזור הביתה, להודיע לנו no more war, no more bloodshed, ושאנחנו נתייצב בדום ונקבל ובאמת יהיה שלום. ואנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של המאות ה-18, 19 עד אמצע המאה ה-20, זה פחות או יותר היה התהליך. אבל התהליך הזה לא קיים יותר. במציאות של היום, א', בגלל הרבה סיבות, בין השאר לדעתי, שתי הסיבות המרכזיות שציינתי קודם. למנהיגות יש פחות ופחות כוח לייצג את הציבורים, בטח לא בהכרעות דרמטיות. הציבורים נעשו ברמות שונות מאוד גבוהה, וכשאנחנו אומרים את איזה ציבור אתה מייצג, אגב, החברה הישראלית היא דוגמה יוצאת מן הכלל, אז יש סימן שאלה גדול מאוד, מי מייצג ועל איזה אג'נדה.
והדבר השני, היכולת לממש, לחזור הביתה ולומר, אני הגעתי להסכם. אגב, להבדיל, תסתכלו על מה שקורה לאובמה, שחשב שיש לו את המנדט לייצג את העם האמריקאי, להוביל את העולם להסדר עם איראן, והוא חזר הביתה ובקושי הצליח ללקט 42 מתוך 100, על מנת שהם לא בעצם יהיו מוכנים לא לעשות אוברריידינג על וטו נשיאותי. אז זה קורה לא רק בארץ. ולכן השאלה, מהי המתודולוגיה שבה אנחנו מנסים לעשות תהליכים מדיניים, או מנסים להגיע להסדרים? שאלה מאוד מאוד מורכבת. אגב, במידה רבה, התוצאה המיידית, זה באמת חשיבותה של החברה האזרחית. מה שקוראים הפאבליק דיפלומסי, הסיביל דיפלומסי, הניסיון ששרי ואני עשינו לפני 10-15 שנה, הוא במידה מסוימת ניסיון. זאת אומרת, אתה יוצר בעצם חברה אזרחית, שמדברת עם חברה אזרחית ממול, ומפעילים לחץ על שתי המנהיגויות לצורך העניין. וכשאנחנו מסתכלים בעצם על החברה האזרחית, זה קצת מענה לאחת השאלות שנשאלה, אז זה שהחברה האזרחית קובעת בעצם לא רק את סדר היום, אלא איך נראית החברה הישראלית, בהרבה מאוד תחומים, שאגב נכנסו לספר החוקים, וכל מה שקשור להגנה או לאיכות הסביבה, זה בעצם לחץ מלמטה. הרבה מאוד נושאים בתחום החינוך, זה לחץ מלמטה. אבל אפילו בתחום המדיני, הם שואלים, איך יצאנו מלבנון? אני אומר לכם, אני הכרתי את אהוד ברק הרבה מאוד שנים, הוא היה רמטכ"ל, הוא בשום פנים ואופן לא התכוון לצאת מלבנון. אגב, אפילו כשהוא היה שר אצל רבין, הוא לא חשב שצריך לצאת מלבנון. ואלמלא ארבע אמהות, אלמלא האנשים היוצאים לרחובות, אלמלא הוא הבין בזמן מערכת הבחירות, שהוא חייב איזשהו מנוף דרמטי על מנת לשנות את סדר היום ולהיבחר. האם זה בגלל אסון המסוקים? זה לא חשוב למה זה קרה. זה קרה בגלל לחץ מלמטה. מנהיגים הופכים למונהגים. אנחנו צריכים להבין את זה, משום זה נותן כוח עצום לחברה האזרחית. היכולת להתארגן היא הבסיס בעצם לאיך תראה מדינת ישראל בעוד 10, 20 ו-40 שנה. איך יצאנו מעזה? אריק שרון, אגב, איך בנינו גדר ביטחון? זה טוב, זה רע. זה היה בניגוד מוחלט לסדר היום של אריק שרון. הדבר האחרון שאריק שרון חשב או רצה, זה לבנות גדר ביטחונית. אריק הבין שאם הוא בונה גדר אפילו לצרכי ביטחון, הוא יוצר מציאות מדינית. והוא יצר מציאות מדינית. טובה, לא טובה, זה דיון שצריך לעשות אותו. אני לא מגלה לאף אחד מכם שום דבר, אני מעריך שאנחנו יודעים שאם חס ושלום נהרג ישראלי, שגר ממזרח לגדר, זה יקבל כותרת הרבה יותר נמוכה בעיתון, מאשר אם חס ושלום יהרג ישראלי מאותו פיגוע טרור בתל אביב, או בחיפה. משום שהגדר יצרה הבחנה בין פה לשם, בין כמעט מה שזוכה לכותרת גדולה, למה שפחות מעניין את הציבור. איך יצאנו מעזה? אריק שרון רק שנה לפני כן, נבחר על בסיס סדר יום, שהפך את מצנה ללא רלוונטי, משום שמצנה הציע לצאת, אגב, מהרבה פחות ממה שאריק שרון יצא שנה וחצי לאחר מכן. איך זה קרה? קרה בגלל שלוש או ארבע סיבות. הסיבה הראשונה, זה לחץ בינלאומי. בוש, שנכנס לעיראק, הבין אחרי שנתיים, זאת הייתה טעות, הוא ניצח והפסיד, אין לו שום סיכוי לבנות דמוקרטיה, כפי שחלק מיועציו חשבו, אנחנו נכבוש את עיראק, נוריד את הרודן, והדמוקרטיה תפרוץ.
וכמובן הכל פרץ, פרץ הדמוקרטיה, והמזרח התיכון של היום הוא הרבה פחות דמוקרטי, הרבה פחות יציב, הרבה יותר אלים, לא רק בגלל הסיבה הזאת, אבל בין השאר. הוא חיפש אסטרטגיית יציאה מעיראק, וזה מה שהביא אותו לאמץ את מפת הדרכים, שאגב הומצאה באירופה ותורגמה לאנגלית והומצאה על ידי הנשיא, שהביא ובעצם אנס את אבו מאזן ואת אריק שרון בעקבה לקבל את מפת הדרכים. זה היה בניגוד מוחלט לרצונו של אריק שרון. הוא הכניס שם הסתייגויות, אבל אריק הבין שהוא לא יכול להרשות לעצמו להיאבק או לצאת חוצץ כנגד הנשיא האמריקאי. הסיבה השנייה, זה התנועות, החברה האזרחית הישראלית, הייתה אינטיפאדה, עדיין, לכן היו שלוש קבוצות, אחת, אני יודע את זה היום בדיעבד, משום שדיברתי עם דובי וייזגלס, והוא אמר לי מה היו השיקולים של אריק שקרא להם ואמר להם שאנחנו יוצאים מאז. אחת זה באמת הסכם ג'נבה, שיצר אפקט אדיר בקהילייה הבינלאומית. פתאום הראה שיש ישראלים ויש פלסטינים שמסוגלים אפילו לסכם את הפרטים. הקבוצה השנייה היינו פרופסור סארי נוסייבה ואני עם המפקד הלאומי, שהגענו כמעט ל-450 אלף חתימות, שאפשר תמיד להגיד, זה כן עזר, לא עזר, בדיעבד אנחנו יודעים שהעובדה, שהגל הזה, שברגע שזה הופך למאות אלפי חתימות, שאתה יודע את מספרי הזהות, מספרי הטלפון, זה כבר נתפס כאיום פוליטי. זה כבר כוח שיכול להשפיע בבחירות, למרות שלא הייתה לנו שום כוונה כזאת, אבל פוליטיקאי בצדק מפחד תמיד. ובמיוחד, במיוחד אותו רעיון שעשינו ארבעה ראשי שירות ביטחון כללי, נתנו רעיון בידיעות אחרונות, אגב פה בארץ, איך אומרים, עיתון, אז אחרי יומיים זה כמעט נשכח, וזה עלה כמובן בדיון קבינט ביום ראשון, אריק אמר, ראשי השירות האלה, הם בגדו בעברם, ומפקירים את ביטחון מדינת ישראל, אבל זה תורגם לאנגלית, עולם גלובלי שקוף. חודש או חמישה שבועות אחרי זה, היה בירושלים ה-GA, ה-General Assembly, של מנהיגי הקהילות היהודיות בארצות הברית, והם דרשו, הם לא ביקשו, הם דרשו רעיון עם אריק שרון, והם הגיעו לרעיון הזה, ארבעה, חמישה אנשים, אני יודע את זה גם מדובי וייזדס וגם ממרטין אינדיק, והם אמרו לו, אדוני ראש הממשלה, אחרי הרעיון הזה, אנחנו לא יכולים להגן על המדיניות שלך בוושינגטון כפי שעשינו עד היום. אנחנו בעצם אמרנו שם את הדברים שאמרנו במהלך המפקד הלאומי, שמדינת ישראל הולכת בעצם למבוי סתום, ואנחנו מאבדים את זהותנו, מדינה יהודית, דמוקרטית וכו' וכו'. והסיבה השלישית, למרות שאני אישית מתנגד, דיברתי על זה בשיחות קודמות, זה אותם טייסים וקציני מטכ"ל שהודיעו שהם מסרבים לשרת בשטחים, ובעצם אחרי שלושת הדברים האלה, ארי קרא לעוזריו ואמר, רבותיי, אנחנו כבר לא מאבדים את השוליים ההזויים, בלשונו, של השמאל הישראלי, אנחנו מאבדים בעצם את הבקבון של המיינסטרים הישראלי, לצורך העניין, את הקהילה הביטחונית הישראלית, ולכן אין לנו ברירה ואנחנו נצא מאז. כל מה שאני רוצה לומר, זה שבמציאות של היום, מנהיגים פוליטיים הם מובלים, הם לא מובילים. כשאנחנו מדברים על מנהיגות פוליטית, אסור לנו להסתכל על הכנסת ולחפש אותה שם. אני בדרך כלל נפגש עם הרבה מאוד חבר'ה צעירים, אני מעדיף להיפגש עם אנשים שהם איפשהו מכינות, קדם צבאיות, אנשים שסיימו את שירותם, או אפילו בצהל, ולומר להם, בעצם אני אומר להם בצורה קצת דרמטית, אתם חושבים שאתם ממלאים את חובתכם הדמוקרטית, כשאתם משלמים מיסים ועושים מילואים. וזה רחוק מזה. בחברה דמוקרטית, אתה ממלא את חובתך, כשאתה קם כל בוקר בידיעה ברורה, שיש לך את היכולת להשפיע, ויש לך את הרצון להשפיע,
וברגעי משבר, יש לך את החובה להשפיע. ואם אתה קם בבוקר עם שלושת הרעיונות האלה, אז אני בטוח שתהיה אזרח אמיתי בחברה דמוקרטית. ומדינת ישראל, דרך אגב, נמצאת במציאות של משבר. והדבר האחרון שאני רוצה לומר, עדיין כפתיח, זה נושא שלקח לי די הרבה שנים להבין אותו, אבל אני מקווה שהבנתי, אז אני אשתף אתכם בתובנות. אני זוכר שהיו ויכוחים גדולים, למה קרס התהליך בקיימפ דיוויד, קיץ, סוף קיץ 2000. היו לי את ההסברים שלי, ואני כמובן הייתי משוכנע שאני צודק. אבל פגשתי חבר, שאני מאוד מעריך את עמדתו, בעצם את הראייה שלו, את המציאות, והוא אמר לי, עמי, אתה טועה, ההסכם קרס, משום שבעצם בקיימפ דיוויד ניסו שני הצדדים, בעיקר אהוד, לחץ על סדר היום, להכניס, לדחוס את העבר, ההווה והעתיד, לאותו מימד זמן ולאותה נקודה בגיאוגרפיה. בגלל זה זה קרס. אוקיי, זה משפט מאוד יפה, אני מוכרח להודות, אני חושב שאפילו ציטטתי אותו פה ושם, אבל לא ממש הבנתי אותו. העובדה היא שאני גם בדיעבד, כשניתחתי לעצמי גם דברים שהסתכלתי מסביב, גם דברים שאני עצמי עשיתי, אז לא הבנתי את התובנה שאני מנסה להציג בפניכם היום. אני חוזר אחורה לתהליך שעשינו עם שרי. מה הייתה הנחת העבודה? הנחת העבודה שלנו הייתה, ההווה הוא גיהינום. צריך להבין, זה הייתה בדיוק אינתיפאדה. מאות נהרגו, בדיעבד אלפים, אבל כשישבנו ודיברנו, מאות נהרגו משני הצדדים של האין גבול. אני חושב שכל אזרח בחברה הישראלית ובחברה הפלסטינית הבין שאנחנו הולכים למקום מאוד מאוד גרוע. נמצאים במקום גרוע, ואנחנו הולכים למקום עוד הרבה יותר גרוע. אמרנו, אם זה ככה, אם ההווה הוא בלתי אפשרי, וכל מה שכל אחד מאיתנו מנסה לעשות, זה לצאת מההווה הזה, למקום טוב יותר, אז בוא נניח שאנשים לא מתנהגים על פי מה שהם רואים מסביב כל יום, זה גיהינום. אנשים יתנהגו על פי התקווה שיש להם לעתיד טוב יותר. אגב, זה מזכיר לי את הוריי, אני גדלתי במציאות סוציאליסטית לצורך העניין, עמק הירדן, במציאות של ציונות מאוד פשוטה. היו לה שני צדדים, צד אחד זה היה הצד החברתי, שוויון, צדק, הסוציאליזם במיטבו, והצד השני זה הצד המדיני-ביטחוני, אנחנו הולכים לבנות מדינה בארץ ישראל, שהגבולות שלה יהיו בכל מקום שבו אנחנו יודעים לבנות התיישבות או התנחלות, לעבוד את האדמה ולהגן על עצמנו. אני לא הפכתי למתנחל, רק משום שזה היה ביטחון והתנחלויות, אני, 67, הייתי בחיל הים, הייתי בשייטת, וכתוצאה מ-67 החלטתי שצריך להישאר בצבא. אבל חבריי מהכיתה, מהקיבוץ, מהעמק, הלכו להתיישב ברמת הגולן, בבקעת הירדן ובסיני. זה הייתה אותה ציונות. זה תנועת העבודה, אני מקווה שלפחות בפורום הזה, אנחנו מבינים, זה לא גוש אמונים ולא שום דבר, זה תנועת העבודה על בסיס אותה ציונות שהקימה את חומה ומגדל. ולכן, כשנפגשתי עם שרי, הבנתי שהציונות הזאת הביאה אותנו בעצם לאותו מבוי סתום. אמרנו, ההווה הוא בלתי נסבל, בוא נבנה עתיד, שיהיה מספיק חשוב או יפה או מפתה, על מנת שהרבה אנשים יהיו מוכנים לעשות ויתורים כואבים מאוד. ויתורים, ויתור על חלום הוא ויתור כואב. זה גם החלומות שלנו, ארץ ישראל הגדולה, וגם החלומות שלהם, פלסטין הגדולה. שני הצדדים היו לנו, ועדיין יש לנו נרטיבים קנייניים,
אנחנו מאמינים זה שלנו, אנחנו מתיישבים פה בצדק, משום שזה ניתן לנו בדין, נזרקנו מפה, אנחנו חוזרים אל המקום שהוא שלנו. והפלסטינים מאמינים במשהו מאוד דומה, הם נזרקו מפה והם דורשים לחזור לאותו מקום שהוא שלהם. ולכן אנחנו אמרנו על העבר, אנחנו לא נדבר, משום שאני יודע לומר, לפחות כשפגשתי את שרי, אני לא יכול לקבל את הנרטיב של שרי לגבי 1948. מבחינתי הנרטיב הוא מאוד ברור. אנחנו היינו מוכנים לגבולות החלוקה, הם תקפו אותנו, הייתה מלחמה צודקת, ולכן אנחנו ניצחנו והם הפסידו. זה הנרטיב שאני גדלתי עליו. ואגב, שרוב הציבור במדינת ישראל מאמין שהוא הנרטיב הנכון. הנרטיב שלהם הוא הפוך. נרטיב הנקבה. ולכן אמרנו, אם אנחנו רוצים לדון על צדק, שהוא מאוד סובייקטיבי, או על העבר, אנחנו נמשיך להרוג אחד את השני עוד הרבה דורות. אז בואו נעזוב את העבר. בואו ננצל את הכאב של ההווה על מנת לייצר עתיד, שאגב, אליו אנחנו כבר מאוד קרובים. כשאני פגשתי את שרי, אני אומר לכם על פי סקרים, רוב הציבור היה קרוב לאותם שישה סעיפים פשוטים שניסחנו, אגב, לא המצאנו שום דבר, פשוט ליקטנו מתוך השיחות שנמשכו כבר 8 שנים או 7 שנים באותה תקופה, את כל הדברים שהיו די ברורים, גבולות 67 עם החלפת שטחים ביחס של 1-1, הם מוותרים על השיבה למדינת ישראל, אנחנו מוותרים על המשך ההתנחלויות, מחזירים את המתנחלים הביתה. בקיצור, הדברים היו די ברורים. אגב, הדבר היחיד, כאנקדוטה, שאמרנו, אנחנו צריכים להמציא, זה המקומות הקדושים. זוכר שזה היה, אגב, אחד הנושאים שהביאו בסופו של דבר לקריסה בקמפ דיוויד, וזוכר שאבי עליו השלום, שהיה בן של רב בטרנסילבניה, והוא כמובן עזב את הדת והפך לציוני, אני חושב שפעם באיזושהי שיחה אמר לי, אתם יודעים שפרשת השבוע יש פרשת קין והבל, ואחת הסיבות שרשי אומר, למה קין רצח את הבל? על מה הם רבו? יש כמה הסברים. אחד ההסברים אומר רשי, הם רבו על חלקתו של מי יבנה בית המקדש. ואני זוכר שאבא אמר לי, אני אישית לא מאמין שהקדוש ברוך הוא רוצה שנהרוג אחד את השני. תבינו, הרצח הראשון בהיסטוריה היהודית, על פי עם ישראל, הרצח הראשון בהיסטוריה האנושית, זה על חלקתו של מי יבנה בית המקדש. הוא אומר, שמה, לא יכול להיות שזה מה שרצה הקדוש ברוך הוא, ולכן צריך למצוא פתרון אחר. אז אמרנו, אוקיי, אז, והריבונות זה בכלל דבר חדש, אמר, הריבונות שייכת לקדוש ברוך הוא, ובוא נסתפק בגרדיאנשיפ, במה שנקרא זכות לשמור על המקום. זה היה הדבר היחיד שאמרנו חדש, גם הוא לא היה חדש, אבל לא עלה לדיונים במסגרת הדיון הבינלאומי. אני אומר את הדברים האלה, משום שרצינו לנצל את הכוח של העתיד, על מנת שהציבור יהיה מוכן לחתום את אותם ויתורים מאוד מאוד כואבים, וטעינו. היום אני יודע שטעינו. אני יודע שטעינו משום שאני הגעתי למסקנה שכל זמן שלא נשנה, כמובן אי אפשר בלי יצירת עתיד טוב יותר. אני צריך להבין, המושג נרטיב מתייחס בעצם לעבר, הווה ועתיד, לסיפור. על מנת שיהפוך לנרטיב, חייב להיות לו עבר, הוא חייב להסביר לנו למה אנחנו פה ולא במקום אחר כקבוצה. וכל זמן שהנרטיב שלנו יהיה קנייני, יש לנו זכות קניין. אז כל מי שהוא לא יהודי, במקרה הטוב ביותר הוא גר. אז צריך להתייחס אליו יפה, אבל הוא בטח לא שווה. זאת אומרת, הנרטיב שמסביר לנו את העבר לא נותן לנו, לא מאפשר לנו, לא ליצור דמוקרטיה אמיתית במדינת ישראל, וגם לא להגיע לשום פשרה בארץ ישראל. משום שאם אי אפשר להבחין בין קדומים לבין קיבוץ מעגן או חניתה,
אז מה הצדק? ולכן הנרטיב הזה שאומר זה לא נרטיב קנייני. ספר נפלא דרך אגב שכתב פרופסור חיים גנז, הוא שם לפני 3 שנים, אני ממליץ, פילוסוף, אז הספר הוא מאוד מאוד קשה, אבל בכל זאת הוא מספיק חשוב על מנת לקרוא אותו. הוא אומר, הנרטיב הקנייני בנה את מדינת ישראל, אבל אנחנו חייבים לשנות אותו, משום שהוא מכתיב לנו המשך הליכה לנו כחברה, כמדינה, המשך הליכה למקום שבו אנחנו לא רוצים להיות, לאובדן זהות. ולכן הוא מתאר בעצם נרטיב שוויוני, שאומר אנחנו פה משום שיש לנו זכות הגדרה עצמית, אבל לפלסטינים יש זכות דומה, ולכן אני לא רוצה להרחיב, אבל בעצם אומר הזכות שניתנה לנו להילחם על מנת להגדיר את עצמנו כחברה וכעם בתוך טריטוריה, הסתיימה בגבולות 67, כשהקמנו מדינה, כבר לא נשקפת לנו, כבר לא נשקף לנו איום קיומי, ולכן אנחנו חייבים בעצם לקבל שכל מי שנולד פה מדורות, יש לו את אותה זכות להיות פה אזרח, ולעם הפלסטיני כעם יש את אותה זכות שלנו להגדיר את עצמו במסגרת תרבותו, לשונו, במדינת פלסטין שתהיה לצדנו. והעניין הזה של עבר, הווה ועתיד, אני פשוט מבין אותו היום אחרת לחלוטין מכפי שהבנתי אותו, שהלכנו עם שרי, שהחלטנו לוותר על הדיון בעבר, מתוך הבנה שלעולם לא נגיע להסכמה. וזאת הייתה טעות. אנחנו לא יכולים לוותר על הדיון בעבר. אני רוצה לסיים באמת באנקדוטה, שואלים אותי הרבה פעמים, האם אתה מאמין שהפלסטינים באמת רוצים? אז א', אני לא מאמין, אני יודע. אני יודע משום שהפלסטינאים הם ממש תמונת ראי של החברה הישראלית. יש בין 15-20% פלסטינים שמאמינים באידיאולוגיה דתית, שאסור להם לוותר על שטחי הוואקף או אדמת הקודש, והשאר בגוונים כאלה ואחרים מוכנים להסדר של שתי מדינות על שני עמים פלוס מינוס, על פי הפרמטרים שכולנו מדקלמים כבר, אני חושב שמיום שקלינטון אמר משהו דומה בפעם הראשונה, ומצד שני הם לא מאמינים זה אפשרי, גם אנחנו וגם הם לא מאמינים שזה אפשרי, גם אנחנו וגם הם לא מאמינים שיש עם מי לדבר ועל מה לדבר, ולכן אנחנו במידה רבה מאוד שבועים בתוך הפרדיגמות שאנחנו יצרנו לגבי מי הם הפלסטינים ושהם יצרו על מי הם הישראלים. והמיעוטים בשני הצדדים מובילים אותנו. כשאנחנו רואים שהחמאס מגיע ל-60-70% תמיכה, זה בדיוק כמו שהמרכז ימין מגיע, זה לא משום שמישהו מהפלסטינים מעבר לאותם 20% רוצים לשלוח את ילדיהם לבתי הספר של החמאס. לא, הם דרך אגב רואים את החברה שלהם, אנחנו המודל שלהם. האם אנחנו אוהבים את זה או לא, זה בכלל לא חשוב. אנחנו המודל שלהם לאיך הם היו רוצים לראות את עצמם, מבחינת איכות, בתי ספר ושכונות ורמת חיים וכלכלה וחינוך והשכלה. ובמידה רבה מאוד הם מצביעים לחמאס, משום שהם מאמינים שרק החמאס, שאנחנו מבינים רק כוח, ואם אנחנו מבינים רק כוח, אז החמאס הוא היחיד שיודע להילחם, בדיוק כפי ש... הישראלים מצביעים בדרך כלל בבחירות האחרונות, למי שמאמין רק בכוח, משום שגם אנחנו לצערי עדיין מאמינים שאם נפעיל יותר כוח ונהרוג יותר, אז הם ירימו דגל לבן, והעובדה דרך אגב שקורה הפוך, וככל שאנחנו הורגים יותר, אז הם מתחזקים בנכונות שלהם להרוג ולהרג, אני מעריך שרוב הישראלים או לא יודעים את זה, או מדחיקים את זה. והשאלה הגדולה זה האם או כמה אנשים במדינת ישראל באמת מבינים שאנחנו צריכים לקום כל בוקר
ולא להסתכל למעלה לירושלים, אלא להסתכל מסביב ולשכנע את ילדינו ונכדינו וחברינו ושכנינו. וזה קשה וזה מתיש, אבל לדעתי, בסופו של דבר זה יקרה. הפחד היחיד שלי זה שהמחירים בדרך יהיו יקרים. אני עומד פה או הולך לכל מקום, לא משום שאני מעריך שזה לא יקרה, אלא משום שאני רוצה שזה יקרה עם פחות כאב. אני רוצה שזה יקרה עם פחות כאב, לא משום שלא סבלתי בימי חיי, אלא משום שאני מאמין שהמטרה היא לא רק להגיע להסדר. אני באמת רוצה שנגיע עם פחות כאב, משום שאני חושב שהמטרה צריכה להיות להגיע לשם ביחד. שום דבר לא יסתיים אחרי שנחתום על הסדר. אנחנו את הארץ הזאת, את החברה הזאת, את מערכות החינוך שלה והרווחה שלה והכלכלה שלה, נצטרך להמשיך לבנות. ואם לא נייצר את הביחד הזה, גם עם הרבה אנשים שחולקים על עמדותינו, אז אנחנו נגיע ליום שאחרי, ואז נתחיל את המאבק בינינו, בצורה שלא תאפשר לנו לבנות את הדברים ביחד, אלא תגרום לנו להתפוררות מוחלטת. זה בעצם הפחד הגדול שלי. כיצד אתה עונה בעצם לאנשים שאומרים לך, יצאנו מעזה ותראה מה קיבלנו, עכשיו אתה רוצה להתקדם להסכם בגדה, מה נקבל אז? שאלה נוספת מהתחום הזה, העולם משתנה מסביבנו, המזרח התיכון משתנה מסביבנו, כל התפיסה הזאת של שני מדינות, וכשיש לנו עכשיו דאש וסוריה, והפגנות בנסיכויות שמסביבנו, איך אתה מתייחס לנושאים האלה, כשאתה בעצם עדיין דבק בתפיסה הקודמת? זה קבוצה אחת של שאלות. עכשיו אני הולך לאתגר אותך, אתה מאוד מאוד מחובר לנושא של שתי מדינות לשני עמים, ועולה פה שאלה, בעצם אני אפילו אקריא, רעיון שתי המדינות, או מה דעתך על גישות ורעיונות כמו מולדת אחת לשני עמים, של מרון רפפורט למשל, או רעיונות דומים שגורסים, שאין כבר סיכוי לשתי מדינות, ושצריך להגיע לפתרון מבוסס על מדינה אחת, או שאלה נוספת מהתחום הזה, זה אם אתה מצליח לדמיין שאנחנו נפנה התנחלויות בהסכם שלום של 150 או 200 אלף מתנחלים. אז זה סוג אחד של שאלות, וסוג שני שבעצם לגבי התפקיד שלנו כמרכז שמאל, אנחנו פה שמאל קצת יותר בדרך כלל, אבל ושל הזירה הבינלאומית. אז יש את המיתוס של הימין שאומר, לא של הימין, יש את המיתוס שאומר שרק הימין יחזיר שטחים. והאם הוא לא בעצם קריאה נכונה של הפוליטיקה הישראלית? ואם כן, אז מה התפקיד שלנו כמרכז שמאל? אולי הוא בעצם לחכות. או אולי בעצם צורך בלחץ בינלאומי זה הדבר היחידי שיוכל לעזור פה. וכששמים את האנטישמיות בצד, האם הלחץ הבינלאומי הוא לא חיוני וטבעי לפוליטיקה העולמית, הוא בעצם תורם לקידום השלום. עוד שאלה מהסוג הזה, זה מה דעתך על ההחלטה האירופית לסימון של מוצרי התנחלויות, או גישות אחרות שמנסות ליצור לחץ על ישראל? בעצם האם שתי ההסדר של שתי מדינות הוא עדיין רלוונטי? התשובה שלי היא כן, אבל אין ספק שצריך להסביר, והשאלה הופכת לרלוונטית עוד יותר על רקע מה שקורה באזור. עכשיו תבינו, מה שקורה באזור, עוד פעם אמרתי את זה קצת בהקשר, אני מעריך שיש לי, אני חושב שלכולנו מזל גדול שאנחנו לא צריכים ללמוד על מה שקורה היום בשיעורי היסטוריה, בגלל שאני חושב שמי שיצטרך, לא יודע בעוד כמה דורות ללמוד על זה בשיעורי היסטוריה, זה אחד הפרקים היותר מורכבים בהיסטוריה של, לא יודע, מאות השנים האחרונות, אבל אני בכל זאת חושב שאין לנו ברירה, אנחנו חייבים אפילו מתוך חוסר ההבנה ומתוך המהומה עצמה, לנסות מה שנקרא לזכך כמה תובנות. אני חושב שאחד הדברים שאנחנו צריכים להבין, פרדוקסלית, הכל מתפרק סביבנו, בעיקר כל המערכת הבין-מדינתית, בעיקר במזרח התיכון, עם הסכם סייקס פיקו,
היה הבסיס למערכת הבין מדינתית, אז הוא מתפורר לגמרי. רבותיי, עיראק כבר לא קיימת כמדינה, וגם סוריה כבר לא קיימת כמדינה. זאת אומרת, מי שעדיין חולם שסוריה, ולא חשוב דרך אגב מי ינצח, אם בכלל יש מושג שנקרא ניצחון בטירוף האלים הזה, אז יש פה התפוררות מוחלטת לשבטים, לקבוצות אתניות, לקבוצות דתיות, לקבוצות תרבותיות. אין מדינות במקום הקטן הזה שקוראים לו, פעם קראו לו, נו, בתקופת בבל, השר הפורה, כן, סליחה, אני. למה אני אומר את זה? משום שלכאורה, זה הרי האסון הגדול ביותר לכל מי שמדבר על מדינה אחת. הרי ברור לגמרי שבמדינה הזאת יהיו יהודים ונוצרים ומוסלמים ושיעים וסונים, על רקע מה שקורה מסביבנו, מישהו עוד מעלה על דעתו שרעיון העבעים הזה יש לו סיכוי. לא, אני התנגדתי לזה גם קודם, אבל התנגדתי לזה בגלל סיבות אחרות. זאת אומרת, אני חושב שהיום כל מי שבא ומנסה להגן על מדינה אחת לעומת שתי מדינות, אני פשוט קורא אחרת לחלוטין את מה שאנחנו רואים סביבנו. זאת אומרת, כשאנחנו רואים שהכל מתפרק לשברי שברים, תבינו, בין השיעים עצמם יש מאבקים ורצח והרג, בין הסונים עצמם, הרי אנשי אל-קאידה הורגים את אנשי דאעש, ואנשי דאעש ואל-קאידה הורגים את כל מה שקרוב לאחים המוסלמים, והאחים המוסלמים מוכנים להרוג את מה שקרוי המתונים או הפרגמטיים, או לא חשוב כרגע איך שקוראים להם. זאת אומרת, הטענה שלי זה שיש בעיה קשה בכלל לכל הסדר, אבל אני אומר בעצם, אגב, היחיד שיוצא וקצת מתחזק, היחיד שעמדותיו קצת מתחזקות, אני אומר את זה בעצב, זה לחלוטין לא מקובל עליי, זה ליברמן. הוא אומר שתי מדינות, אבל בואו נחזיר גם את ואדי ערה ואום אל-פחם. זאת אומרת, למה? משום שיש פה קבוצות אתניות, דתיות, תרבותיות, ואנחנו רוצים יותר היפרדות. תוכנית החלוקה 47 נעשית יותר רלוונטית, על רקע מה שקורה באזור. אני טוען שעל הרקע הזה, זה פותר דיון מאוד מאוד מורכב, אבל עדיין, שתי מדינות לשני עמים, זה הדבר היותר יציב בתוך המהומה סביבנו, למרות שזה מעלה סוגיות נוספות. ואני רוצה מילה אחת שהיא קשורה גם קצת לשאלה, מה האלטרנטיבות? האלטרנטיבות היו לא רק מדינה אחת, שזה לחלוטין הופך ללא רלוונטי, אלא קונפדרציה וכל מיני רעיונות מהסוג הזה. זה מזכיר לי דיון מרתק, דרך אגב, אני הייתי חבר המטה הכללי, כשרבין, זכרו לברכה, הגיע למטה הכללי והודיע לנו שהוא חתם על הסכם אוסלו. אגב, תבינו, שבועיים לפני זה, אליקים רובינשטיין, שהיום הוא שופט עליון, שופט בבית המשפט העליון, הוא היה אז היועץ המשפטי של משרד הביטחון, הוא בא למטה הכללי, הוא היה השתתף אז בשיחות המדיניות, ושהיו עדיין שיחות מדריד, למי שזוכר, הוא הסביר לנו, אנחנו שאלנו אותו, תגיד, הרי המשלחת הפלסטינית, היא מקבלת את ההנחיות מטוניס, אז למה אתם לא מדברים עם החבר'ה בטוניס? מה הסיפור שלכם? הוא הסביר לנו באותות ובמופתים למה לא יעלה על הדעת שאנחנו נדבר עם החבר'ה מטוניס, ובאותן שעות החברים של שמעון פרס כבר חתמו על הניירות, ושבוע אחרי זה גם רבין עצמו כבר חתם על הניירות. אז כמובן שאתם מבינים שאנחנו די הופתענו בלשון המעטה, ומאחר והיינו צריכים, אני פחות, חיל הים באמת היה יחסית פחות מעורב בעניין הזה, נמל בעזה, אזורי דייג, אבל יחסית למה שקרה ביהודה, שומרון ועזה, זה באמת בשולי השוליים. אני זוכר שיש סדר
ישיבה קבוע במטה הכללי, ואני ישבתי ליד אילן בירן. לא בגלל התסרוקת, ולא בגלל הגובה, אלא, לא, פיקוד מרכז, לא חשוב, זה הסדר הקבוע, כבר קבוע כמה דורות, זאת אומרת, בטח אי אפשר לשנות אותו, אפילו אם המטה הכללי כבר לא יהיה קיים. ואני זוכר שאילן בירן, היה אלוף פיקוד מרכז, הוא זה שהיה צריך בעצם להתחיל ליישם את כל הסדרי הביניים, שטחי A, שטחי B, שטחי C, זאת אומרת, שטחים שבהם יש ריבונות ישראלית מוחלטת, לגבי שטחים שבהם יש ריבונות פלסטינית מוחלטת, ושטחי B ו-C, זה בעצם ריבונות, אנחנו אחראים על הביטחון, הם אחראים על השירותים ועל החינוך, קיצור. ואילן קרא לזה דו-ריבון. אני זוכר את הממש צעק על שר הביטחון וראש הממשלה, אמר לו, אני לא מבין אותך. הוא אומר, לי הייתה אמא פולניה בקריות, והיא חינכה אותי בדבר מאוד פשוט. הוא אומר, אתה רוצה שכן טוב, תבנה גדר. איכות השכנות כגובה הגדר. עכשיו, מה אתם עושים? אני צריך לנהל פה, אני אחראי על הביטחון, הם אחראים, זאת אומרת, אין גדרות, אין כלום, זה יהיה מהומה, זה יהיה גיהינום. אני, שאני לא מבין בגדרות פולניות, שום דבר, את העניין הזה של גדר, ביטחון, זה, אוקיי, זה נשמע הגיוני, אבל אני זוכר שאמרתי כבר אז, אפילו באותו דיון, אילן, אני לא בטוח שמודל השכנות הפולנית הוא המודל הרלוונטי בינינו לבין הפלסטינים. ואם אתה שואל אותי, הוא התרגז, אז ראה, איזה מודל? אני שמע, אני אישית חושב, רואה לנגד עיניי תאומים סיאמים. נכון, אחד מהם הוא גדול ויפה וחזק, זה אנחנו. ואחד הוא קטן, מכוער, וזה הם. אבל כל אחד מהם רוצה לממש את זהותו, הם רוצים להיפרד, גם הם רוצים להיפרד. הם רוצים להיות עצמם. אגב, הם בטוחים שהם יפים. ואנחנו רוצים להיות עצמנו. אבל אנחנו צריכים להבין, יש פה שתי בעיות מאוד מורכבות. אנחנו מחוברים לא רק באיזשהו עצם או חתיכת אור. יש פה מערכות חיים קיומיות שמחברות בינינו. ערביי ישראל הם בני משפחה. האם אתה גר בבקה אל גרבייה או בקה אל שרקייה? יש בקרב הבדואים בנגב בני משפחה בעזה, ויש בקרב ערביי הגליל בני משפחה בסילת אל-חרטיה או בג'נין. לכן ההפרדות הן בעייתיות, אני כבר לא מדבר על דברים פשוטים של מים, איכות חיים. זאת אומרת, לכן ניתוח ההפרדה הזה, על מנת שכל אחד יממש את זהותו, הוא ניתוח מאוד מאוד מורכב, ובסוף אולי בכלל עדיין אנחנו נשאר תלויים זה בזה. כמו שני תאומים, לא סיאמים דרך אגב, אלא תאומים זהים, שגם כשהם נפרדים הם עדיין צריכים את הקרבה הזאת. ואגב, חזרתי הביתה ורעייתי שהיא עובדת סוציאלית, אז היא אמרה לי, יש לי מודל הרבה יותר טוב בשבילך, ובדיעבד אני חושב שהיא צדקת. היא אומרת, אני עוסקת במשפחות, אני עוסקת בגירושין. ההורים לפעמים מגיעים כמעט לכדי שנאה, אבל את הילד הם לא יכולים לחלק. זאת אומרת, אני כל הזמן מסבירה להם, אתם לא, לעולם לא תהיו יותר נפרדים ועצמאים כפי שהייתם לפני שהתחתנתם. ולכן, מהו המודל שאליו הולכים? גם כשאני אומר שתי מדינות לשני עמים, אני לא רואה לנגד עיניי חומות. וברור לי לגמרי שכל מודל אחר הוא חייב דיון. אנחנו למשל ראינו נגד עינינו גבולות שהמסחר בהם הוא פתוח. אנחנו אפילו הנחנו שירושלים חייבת להיות עיר פתוחה. השאלה היא באיזה קבועי זמן. ולכן אפילו יש עכשיו הרעיון שאני עדיין לא ירדתי לפרטיו, שתי מדינות ומולדת אחת. יש הרבה מאוד גרסאות, אבל זה מתחיל בהבנה הפשוטה. הפוליטיקה האזורית היא פוליטיקה של זהויות. אנחנו מחפשים את הזהות, ולכן במתח הזה, שבין פרטיקולרי לאוניברסלי, עד כמה רוצים את הזהות שלנו כיהודים, למרות שאני אומר לכם,
ברור לי לחלוטין שאני בטח לא יודע להגדיר מהי זהות יהודית. ויש אין סוף זהויות יהודיות, אבל עדיין הביחד הזה יש לו ערך, כתרבות, כמורשת, כהיסטוריה, או כמגוון של תפיסות דתיות. ואותו דבר לגבי הפלסטינים. ולכן אני מאוד מקבל שהדיון הזה חייב להימשך, משום שהאמירה שתי מדינות לשני עמים עדיין לא פותרת הרבה מאוד מהסוגיות, אבל צריך להתבסס על העובדה שיש איזשהו גבול, מה תהיה מערכת היחסים, אחרי שיחתם הסכם. האם זה יהיה, לצורך העניין, שתי מדינות אחיות, או קונפדרציה, או כל סוג אחר של מערכת יחסים, זה דבר שהוא ראוי לדיון. אבל אסור לנו לברוח מהרצון של כל אחת מהקבוצות האלה להגדיר את עצמה כקבוצה לאומית, תרבותית, ובמקרים שלנו גם דתית. וברור לנו לגמרי שאנחנו נחיה עם מיעוטים. אתה שואל אותי, אני הייתי רוצה שהם יסכימו לדון בעתידם של אותם מתנחלים שרוצים להישאר. אבל זה תלוי בהם. בדיוק כפי שלי, ברור לגמרי שהם יודעים שאם אי פעם מישהו מהם ירצה לחזור לתוך גבולות 48, אז זה תלוי רק בנו. מבחינתי, דרך אגב, זה הקו האדום, שאני חושב שהם צריכים לוותר על זכות השיבה, ואם במסגרת פעילות הומניטרית כזאת או אחרת, מדינת ישראל, לדעתי, צריכה מבחינה הומניטרית לעשות הרבה יותר מכפי שהיא עושה היום. אבל זו סוגיה אחרת. זאת לא סוגיה מדינית. אני חושב שעניתי על שתי שאלות. השאלה השלישית זה היציאה מעזה. היציאה מעזה הייתה טעות קשה. לזכותי, אני אמרתי את זה כבר אז. אני צידדתי ביציאה מעזה, אבל אמרתי שהצורה שבה זה נעשה היא הצורה הגרועה והמוטעת ביותר שניתן להעלות על הדעת. אני זוכר שאני בדיעבד, בדרך כלל אני נורא לא אוהב להגיד אמרתי וכו', אבל התראיינתי אז לארי שביט והוא הוציא איזשהו ספר, אני חושב שאני או הראשון או השני בספר הזה שמדבר על היום שאחרי היציאה מעזה, לא בגלל שאמרתי דברים חשובים, במיוחד משום שלפי א' ב', אז איילון, א' י' זה, אני בדרך כלל זוכה במקומות די גבוהים כשמדובר על סדר דוברים, ואני אמרתי בצורה מאוד ברורה, היציאה מעזה היא נכונה, משום שהיא קצת מאפשרת לנו להגדיר את עצמנו, אבל היא תגרום להרבה סבל ולאובדן ביטחון, והיא אפילו תעלה סימן שאלה גדול מאוד לגבי המשך היכולת להמשיך להסדר של שתי מדינות. היציאה מאז אנחנו, אריק שרון שהוביל את המהלך הזה לבדו דרך אגב, עשה כמה טעויות שמאוד מקשות דרך אגב על האמירה של למה לא לעשות דברים דומים או שנתפסים כדומים. קודם כל, הוא עשה את זה ללא שום אופק מדיני. הוא עשה את זה, הוא לא אמר נצא מעזה ואם זה יעבוד מעין פיילוט, אנחנו נמשיך ליהודה והשומרון. אגב, אני אישית לא יודע לומר שלזה הוא התכוון, אני יודע שדובי וייסגלץ, באחד מהרעיונות שהוא נתן בארץ, אמר רבותיי, אני לא מבין למה הימין בוכה. הרי הם לא מבינים שזה במידה רבה מה שיקבע את ההישארות שלנו ביהודה והשומרון. השאלים אותו, מתי נעשה הסדר עם הפלסטינים ביהודה והשומרון? הוא אומר, כשהם התנהגו כמו בפינלנד, משהו כזה, אני לא זוכר מה אמר משהו כזה. זאת אומרת, מה אריק שרון חשב, אין לי שום מושג, הוא בשום פנים ואופן לא יצר אופק מדיני. הדבר השני, לא פחות חמור, זה נתפס, הוא לא היה מוכן לדון עם אבו מאזן, הוא אמר, החד צדדיות הפכה לעיקרון, משום שהיא שידרה כוח, נחישות, אנחנו עושים את זה רק משום שזה טוב לנו. אבל אנחנו כל הזמן חוזרים על אותה טעות. אנחנו מדברים בעברית ולא מבינים למה הם מבינים את זה בפלסטינית. הם הבינו דבר אחר לחלוטין.
זה חיזק בצורה דרמטית את החמאס. ושמה שהפלסטינים הבינו, הם הבינו הפוך. הם אמרו, הישראלים מבינים רק כוח, הם לא מבינים שפה אחרת, הם לא מבינים דיפלומטיה. הם מבינים רק כוח, הוכחה, אנחנו יכולים להוכיח את זה. הם הגיעו למדריד ואחר כך לאוסלו רק בחוסר ברירה, בגלל האינטיפאדה הראשונה. ואחר כך הם יצאו מלבנון רק בגלל החיזבאללה והמתאבדים של החיזבאללה. ואחר כך הם יצאו מעזה רק בגלל האינטיפאדה השנייה והחמאס. אז תן לי סיבה אחת למה אנחנו נפסיק לעשות טרור ולהשתמש בכוח. אגב, זה היה חריף במיוחד, שרק כמה חודשים לפני זה, הפלסטינים בחרו את אבו מאזן, אני חושב שברוב של 63-64%, חסר תקדים. אני לא מדבר על הרוב שאסד קיבל בבחירות דמוקרטיות בסוריה. מה הפלסטינים שידרו? אבו מאזן היה המנהיג היחיד שבמהלך האינטיפאדה השנייה הסתובב והיה לו האומץ להגיד, האינטיפאדה החמושה תביא לנו רק סבל ולא תקרב אותנו למציאות מדינית, חברתית או כלשהי טובה יותר. לאף מנהיג פלסטיני אחר לא היה האומץ לומר את זה. ואבו מאזן אמר את זה מאז עד היום. אגב, אני בשעתו הלכתי לאריק שרון ואמרתי לו, אתה עושה טעות. הוא אומר, אתה אומר לי, הרי אתה כל מה מטיף לי עם שר. אמרתי, לא, לא, לא. הוא אומר, מה צריך לעשות? אמרתי, תזמין את אבו מאזן, תן לו את המפתחות של עזה. תגיד, אני עושה את זה בגלל שיש פה סוף כל סוף בחרתם מנהיג שהוא מאמין בדיפלומטיה. ובגלל שהוא מאמין בדיפלומטיה, אני אתן לו את עזה. שישב, אל תהרוס אב בית. שהוא יישב בהתנחלויות פליטים או, או את אנשי המשטרה שלו, בכלל לא משנה. הוא יציג את זה כניצחון. זאת תהיה פעם ראשונה שהפלסטינים מבינים שאנחנו מדברים שתי שפות, נכון, אנחנו יודעים להילחם. אבל אנחנו מבינים גם דיפלומטיה. אחרת רק החמאס מבין את הישראלים בעיני הפלסטינים. והטעות השלישית שהוא עשה, הוא אמר לי שאני נאיבי. הוא אמר לי שאני נאיבי, ואני חשבתי אז, ואני חושב היום שהוא טעה. והוא עשה טעות שלישית, שחלקנו, אומר חלקנו, לא אני, אבל חלק מאנשי השמאל מאוד אהבו אותה. הוא לא היה מוכן לדבר עם המתנחלים. הוא נתן להם להבין שהם יכולים להתחפף. עכשיו רבותיי, אריק שרון נבחר לא על ידי הקולות שלכם, אני מניח. אגב, גם לא הקול שלי. הוא נבחר על ידי הקולות של 8,000 אנשים שהוא פינה מאז, ואת דומיהם. בראייתם הוא בגד בהם. עכשיו, אריק שרון, הוא עשה, הוא כנראה פעל בצורה חוקית. העובדה היא שבגץ אישר הכל. אתם שואלים אותי? הוא עבר כל גבול מותר במה שמותר ואסור בשלטון דמוקרטי. הוא נבחר כנגד האמירות של מצנע, שאמר שצריך לצאת מחלקים בעזה, ושינה את עמדותיו מבלי להסביר, דרך אגב. הוא לא עשה משאל עם. אגב, הוא הבטיח, הוא אמר, אני אלך למשאל מתפקדי הליכוד. ומה שמתפקדי הליכוד יגידו, אני אקבל. הוא הלך למשל מתפקדי הליכוד והפסיד. הוא זרק שני שרים שהיה ברור לו על מנת להשיג רוב בממשלה, הוא לא היה משיג רוב בממשלה. ולפני ההצבעה הוא זרק אותם על מנת להשיג רוב בממשלה. הוא עבר את כל מה שבראייתי מותר או אסור לעבור בשלטון דמוקרטי. ואנחנו משלמים את המחיר הזה היום, רבותיי. בשביל לעשות את זה אחרת, זה אומר קודם כל לתת תשובה אמיתית. בשביל מה? הרי אילו היה נדרש להגיד בשביל מה, אז הוא היה נדרש להסביר, אוקיי, יהודי דמוקרטית, אז הוא היה נדרש להסביר, רגע, מה זה יהודי דמוקרטית? מה זה חוק השבת? איפה עובר הגבול? או איפה יעבור הגבול?
מה השלב הבא. הוא לא רצה להיכנס לדיון הזה. הוא לא נתן תשובות לאף אחד, ואני אומר בעצב ובצער עמוק. היו לי הרבה, אני ניהלתי אז הרבה מאוד שיחות עם רבנים, ועם ידידים מאוד טובים. אגב, חלקם מהקיבוץ שלי, או מהעמק, שיושבים היום בבקעת הירדן או במקומות אחרים. חלקם ממנהיגי ההתיישבות. ואני ניסיתי להביא לזה את ידידיי, או חלק מידידיי בשמאל, והם אמרו לי, מה פתאום? סוף כל סוף, שהם יראו, כאילו הם האויב, כאילו לא אנחנו, תנועת העבודה שלחה אותם לשם, ונתנה להם להבין ששם החלוציות האמיתית. אלה היו שלוש הטעויות שהוא עשה, ואם אנחנו לא נבין את שלוש, סליחה, זה שלוש וחצי, אוקיי. אלה שלושת הטעויות שהוא עשה, ואם לא נבין את זה ונמשיך לעשות את אותן טעויות, אז זה לא יקרה.